עם מיטב הטיסנים, בעיקר בתחום הסקל, ונציג ונראה את היכולות שלנו. נפתח דני גולן עם דגל ישראל, עם הענפה, מסוק ששירת בחיל האוויר עד לפני כמה שנים והוחלף לאחרונה. דגל ישראל, רבותיי, בשמי מנחת ראשון לציון, מוסק על ידי מסוק וכבר המופע השני, שהוא מופע של דו-כנפיים מתכונן. אמיר, זאב, אבי סירות, יורם ואורן מתכוננים. בוקר טוב לכולם, לכל האורחים. אנחנו מאוד מבקשים מהאורחים לשמור על הטיסנים, לשבת, לא לעשות אחד לשני. עיקר האירועים יהיו בשמיים, כך שאין פה בעיה של מי שיסתיר אם יושבים נמוך או גבוה. קוראים על הראש, לשתות הרבה, יהיה חם היום, וליהנות. אנחנו עוסקים בעיקר בתחום הסקל, יותר מאוחר אני אפרט קצת. בעיקרון אלה מטוסים, העתקים מדויקים ככל שניתן למטוסים אמיתיים.